מצד שני, אבל זה לא באמת פותר את הבעיה, כי אז יכולים לריב עוד פעם, וזה לא פתר שום דבר, ואז משאירים אותך עוד פעם, וכולי וכולי. כן. זאת אומרת, זה לא הפתרון להיות רפאייר תמיד. כן. זאת האמת, כי אני מישהו, אתה מסתכסך איתו, אז להגיד, טוב, אני אשם, ובוא נתקדם קדימה, זה לא בהכרח הפתרון, זה יכול לעבוד פעם ראשונה, פעמיים, אבל זה לא פתרון. אוקיי, אז מה אתה מנסה להבין? אז מה אתה רוצה לדעת? איך אפשר להנמיך את המשקעים בלי להתפעס איתו, נגיד? כן, או שלהיות בסדר עם העניין הזה של אם להתפעס, כי בגדול זה לא משנה בעיקרון, כי הכל אחרי זה מתחיל מחדש. מה מציג לך? המשקעים? הרגשיים? כן. אוקיי, עכשיו תסתכל. המשקעים הרגשיים, יש כמה דרכים לטפל בזה. מה, ממה נובע המשקעים הרגשיים? משקעים רגשיים נובע מזיכרון שיש לך ביחס לבן אדם מסוים והפרשנות שאתה מפרש את מה שאתה זוכר. כן. זאת אומרת, אתה זוכר שמישהו אמר לך משהו, אתה מפרש את זה בצורה מסוימת, אתה מייחס לזה משמעות מסוימת, ואז ממילא נוצר לך רגש מסוים כלפיו על סמך משהו שקרה בעבר. כן. מישהו אמר לך משהו, אז אתה מניע, ואז מה קורה? אתה זוכר שהוא אמר לך, שזה אמונה, אתה מפרש את זה בצורה מסוימת, אתה מניח שהוא התכוון למשהו מסוים, אתה מפרש את זה בהקשר מסוים, אתה נותן לזה משמעות מסוימת, ואז אתה חווה משהו מסוים כלפיך, ואז אתה מרגיש טוב או רע בהתאם, ואז נוצר לך משקע רגשי כלפיו. כן. ולכן, אחת, עם דגש על המילה אחת, אחת מהדרכים שלך לפתור משקעים רגשיים, היא קודם כל לבדוק את האמת, מה באמת קרה, האם באמת מה שאני זוכר שקרה זה באמת קרה? אולי קרה משהו שונה קצת, אולי קרו עוד דברים וכו' וכו'. זה דבר ראשון. דבר שני, בהנחה שזה קרה, האם הבנתי נכון את מה שקרה? האם באמת התכוונו ברמה האישית? האם באמת היה לזה פירוש כזה, אולי פירוש כזה, ונפרש את הפירושים אחרת. ונניח שגם התכוונו לזה. האם באמת אני חייב להתייחס לזה ככה, והאם המשמעות של זה ככה, וכו' וכו' וכו'. ובהנחה שזה פרצה אחת, זאת אומרת, אם יש לך... זה בדרך כלל מה שאני משתמש. כאילו, בדרך זה אני משלים. רגע, אני מסביר אותם. ברגע שיש לך זיכרון רע ממשהו, האפשרות שלך בעצם להתמודד עם זה היא על ידי שאתה בודק מה הנחות היסוד. לדוגמה, כלב נשך אותך, בסדר? ויש לך טראומה מכלבים, בסדר? מה שאתה עושה, אתה אומר כזה דבר. אתה אומר, אוקיי, אני זוכר למה יש לי טראומה מכלבים? כי אני זוכר שכלב נשך אותי, ואני זוכר שזה כאב לי, ואני זוכר שזה רע, וכו' וכו'. קודם כל, אם אני באמת זוכר שזה קרה, אם אני בטוח שזה קרה. אולי כלב הוא נשך אותו, אולי כלב רק רצה לנשוך אותי, אולי בכלל ראיתי מישהו שכלב נשך אותו. קודם כל, מה בדיוק קרה? דבר שני, האם באמת זה כאב? זה באמת כאב? זה כל כאב כל כך הרבה? אולי זה כאב פחות, ואני רק מדמיין שזה כאב. יכול להיות שבאותו יום, נגיד לדוגמה, נפלת, חטפת מכה ברגל, והכלב נשך אותך. עכשיו, שהכלב נשך אותך מאוד כאב לך, וזה כאב לך לא בגלל רק שהוא נשך אותך, זה כאב לך גם בגלל שקיבלת קודם מכה ברגל. אתה בכלל התבלבלת ואת הכאב של המכה ברגל, צירפת את זה לנשיכה, ויכול להיות שבאית מבודד רק את הנשיכה. זאת אומרת, רגע, אבל זה לא היה כל כך כואב הנשיכה לכשעצמה. זה בכלל היה משהו אחר ש... ונניח שזה כאב לך, אתה אומר, כן, רגע, מה, זה באמת כל כך גרוע? נניח שזה כל כך גרוע? וכו' וכו'. זה שלב ראשון. אוקיי? שלב ראשון. שלב שני, זה בהנחה שאתה אומר, כן, אני בטוח שזה קרה, ואני בטוח שזה כאב, ואני בטוח שאמרו לי, ואני בטוח שהתכוונו, ואני בטוח שאני לא רוצה, בטוח, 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 בטוח. איך מתמודדים עם מטען רגשי? על ידי שמנסים להיזכר או ליצור מטענים רגשיים שיאתרלו אותו. זאת אומרת, או על ידי שתיזכר בדברים טובים אחרים שקרו לך מול אותו בן אדם, אז אתה תציף בתוכך מטען רגשי נגדי שיאתרל את המטען הרגשי השלילי, אוקיי? או שאתה תיצור מול אותו בן אדם קשר חדש, ואז יהיה מטען רגשי חדש. ביחס לאותו בן אדם, ואז אחד יקזז את השני. אתה הבנת? את התשובות? כן. מה הבנת? בעצם יש לנו כמו שני מחסנים של שליליים וחיוביים. אוקיי. ובעצם צריך לאזן אותם בשיקול. לא צריך, אתה רצית. מה קורה עם האפקט המצטבר? מה קורה עם האפקט המצטבר? בעצם, במצטבר, בסופו של דבר, למשל, אם אני באמת כל הזמן מנסה להשלים,
רגע, רגע, חכה, לפני כן, נסביר הפעם, אם יש לך מטען רגשי שלילי מבן אדם, או שתטיל ספק בסיבה שיש לך את המטען הרגשי, ותגלה רגע, זה בכלל לא בטוח קרה, או בכלל לא התכוון, אני בכלל הבנתי אותו נכון, בכלל אני הייתי הרבה יותר גרוע, וזה שהוא אמר לי, זה בכלל עוד מחמאה, כבר צריך להגיד לי הרבה יותר גרוע, זה אפשרות אחת. אפשרות שיש שתזכר בדברים טובים שקרו לכם, ואז יהיה גם מטען רגשי חיובי, ואז זה כזה זה השלילי. או, ואם אין דברים חיוביים, אתה יכול ליצור דברים חיוביים, ואז הדברים החיוביים מקזזו את השלילי. זה הרעיון. אוקיי. עכשיו, במקרה של הכלב לדוגמה, זה לא שתטיל ספק לגבי האם הכלב באמת נשך אותך, אם זה באמת כאן, וכולי וכולי, בהנחה שכל זה נכון. תנסה להיזכר אולי באיך התמודדת עם זה שהכלב נשך אותך. אז ייצור לך בעצם את מה זה בעצם נטר לך את הפחד מזה שהכלב נשך אותך. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם יש לך טראומה מזה שהכלב נשך אותך, תנסה להיזכר גם איך התמודדת עם זה שהכלב נשך אותך, ואיך בסופו של דבר לא קרה כלום, ואיך שזה הכלב עבר, אז בעצם זה הפחית את הטראומה מהדבר. שזה בעצם המטען הרגשי החיובי ביחס לסיטואציה היא. אתה קיבלת את התשובה? זה כאילו להיזכר בסיטואציה ולנסות להוציא ממנה דברים טובים ביחס לאותו דבר. להגדיל את זה, כי אם זה כמו שזה עדיין הייתה חוויה שלילית. עדיין גברה החוויה שלילית על פני החוויה החיובית. אצלך כרגע. לא, לפעמים החוויה, אתה פשוט מתעלם מהחיובי. אתה רואה רק את השלילי ולכן רע לך, לא באמת בגלל שזה רע, אלא בגלל שאתה ראית רק את זה, הסתכלת רק על זה. הרעיון הוא... רגע, לחפש מה שלא היה גם, מה שלא היה... אני מסביר אופן, נגיד שיש לך טראומה מכלב, אז או שתשכנע את עצמך מה המהות, או שתשכנע את עצמך שזה לא היה רע, או שתשכנע את עצמך שלא אכפת לך שיהיה את הרע הזה, כי יש בזה גם דברים טובים. זה בעצם המהות של הדבר. בסוף אתה גם שבמקרה האחר, שנגיד תלך לכלב אחר, נגיד שדומה לו, ותיצור חוויות חדשות כדי לנקז את ה... כן, אבל לא דווקא נכון, אבל לא דווקא מול כלב נכון, אבל לא דווקא מול כלב, אפילו מול סתם סיטואציה, נגיד שאתה מפחד, נגיד שכלב ינשוך אותך. אין מה, נגיד תצבות את עצמך, תרגיש את הכאב, ותראה נגיד שאתה יכול לעמוד בזה. אוקיי, ואז אני אתן לך, אז זה לא כל כך גרוע אם ימשוך אותי, בסדר, זה יהיה כואב. זה כאילו הדרך השלילה, כאילו, תצוות את זה. אבל אם אתה הולך לכלב אחר, שהוא כלב טוב, ידוע לך, שהוא חבר, אני יודע, ואתה מיוצר איתו יחסים אחרים, מהפחד, הפוכים מהפחד שהיה הצם של נשאר אותך. גם, נכון. אבל השאלה איך אתה מקזז את הפחד מהנשיכה. על ידי ליקוק, כאילו... על זה שאתה צריך לשכנע את עצמך שהנשיכה זה לא רק רע. זה הדרך השלילה, אבל הדרך החיוב אתה לוקח, נגיד מה שדיברת, בוא ניקח לדוגמה של החבר, תיצור איתו, אין לך זיכרון, אין לך משהו. לא, אבל נניח שהוא זוכר שהחבר שלו, נגיד, אומר, יש לי חבר קוראים באיציק, איציק פגע בי. כן. בוא תבדוק, הוא באמת פגע בך, אתה באמת בטוח שהוא אמר לך את זה, אתה באמת הבנת מה הוא אמר, אולי לא שמעת נכון. ונניח שהוא אמר לך בזה וזה וזה, רגע, אבל זכר גם אמר לך חוויות טובות עם איציק. אוקיי, עכשיו, ואז אני הוספתי את מה שאמרתי, כי הרבה פעמים בזוגיות, בא בן אדם אומר, כן, אבל פגעו בי, זה לא יעבוד. יעבוד. כל טראומה אפשר למחוק על ידי שמביאים משהו חדש. כל טראומה בעולם אפשר למחוק אותה על ידי זיכרון חדש. דבר חדש שאתה עושה, אתה לוקח... לא משנה מה מישהו עשה לך, אם הוא עשה לך מספיק טוב, אתה תשכח את הדברים הרעים. ולא משנה כמה טוב הוא עשה לך, אם הוא עשה לך מספיק רע, אתה תשכח את הדברים הטובים. ככה אמור. זאת אומרת, זה משקל, כאילו, מה שעולה יותר, כאילו מה... כן. לא משנה כמה טוב עשו לך, אם עשו לך רע, אתה תשכח את הטוב, ולא משנה כמה רע עשו לך. צריך להיות רע במשקל שיותר... נכון, אמת. אבל זה אפשרי להחליף. עכשיו, לגבי הכלב, נגיד, באנלוגיה לכלב, אז רגע, נגיד שהוא פחד מאיציק, אז אמרנו, רגע, מי אמר שאיציק עשה לך רע? ואם הוא עשה לך רע, תיזכר בטוב שהוא עשה לך. אז אותו דבר פה, מי אמר שהכלב עשה לך רע כשהוא נשך אותך? אולי הוא לא באמת נשך אותך, אולי בכלל נעקצת מקוץ וחשבת שהכלב נשך אותך וכולי. נניח שהוא עשה לך רע, אוקיי, תזכר מהדברים הטובים שיצא לך בסיטואציה, איך התמודדת בסיטואציה, מה הדברים הטובים שיצא לך, מי שלא פחדת מהכלב וכו' וכו'. הכל מובן, אבל למה אתה הולך על החלק של מאיפה אתה בטוח שהוא נשך אותך? זה נשך אותו, הוא יודע שנשך אותך. לא תמיד, לא תמיד, כי זה לא תמיד נכון. לא, נגיד,
משהו, עובדה מסוימת הייתה נניח. אצלך, יש אנשים שמפחדים מדברים שהם חושבים שקרו להם, זה לא קרה להם. אתה לקחת את זה בשביל האבסטרקציות של מקרים אחרים. כן, ברור, כמודל אני באתי עליו. כי בהתרשת נשך אותי כלב. אצלך, אצלך אולי. יש אנשים שיש להם טראומות מדברים שלא קרו. אם הדבר קרה, אז אתה לא צריך לחקור אולי זה לא קרה בקטר. אם אתה לא, אתה מתכוון להגיד אם חקרת אם זה קרה וגילית שזה קרה, אז אתה לא צריך לחקור אם זה קרה. זה בעצם מה שאמרת. אבל מבחינתי זה חקור. ברגע שנגיד נתת לי סתירה, אז נתת לי סתירה. עכשיו אני צריך לבדוק למה נתת לי סתירה. כן, אבל לפעמים יכול להיות, נגיד, שמישהו נתן לך סתירה וזה כאב לך, הרגשת כאב מאוד חזק, אבל אתה לא שם את הלב שהכאב בכלל בא ממקום אחר, לא רק מהסתירה. אז אתה מפחד מהכאב, למרות שלא, מהסתירה, למרות שלא אמור לפחד מהסתירה. אני מקבל לחלק רגשי שקיבלתי. לדוגמה, לדוגמה. לכן כדאי לחקור, נכון. שמעת מה נתן את התשובה, הכי טוב תחקור. אם תחקור, תגלה בלי דבר חדש. לא, יש דברים שהם מובנים מאליהם, אז למה לחקור שם? אם זה מובן לך מנה, אבל תחקור. תשובה, אם זה מובן לך מנה, אבל תחקור. ברור, נגיד, במקרה של כלב, נשך אותי כלב, אז בסדר. כל דבר זה מובן לך מנה, אבל תחקור. תתחיל לחקור את מה שלא מובן מאליו, ואז תגלה שיש הרבה דברים שלא מובנים אליהם, למרות שנראים כמובנים אליהם. טוב, בוא נמשיך איתך, תמשיך עכשיו. אני בעצם חושב שאני מבצע את התהליך שתיארת, ובדרך כלל אני לוקח ודן את הבן אדם לקו זכות. זה לא בהכרח טוב לדון לקו זכות, כי אז אתה תמיד דן את עצמך לקו חובה. נכון. אז זה גם גרוע. נכון, בדיוק. אז השאלה היא אם האפקט המצטבר, כי... האפקט המצטבר שאחרי הרבה פעמים שאתה תיפגע עוד פעם, אז כל הפעמים שאתה נתת לו נקודות זכות יהפכו לנקודות חובה. גם זאת אופציה. זה מה שקורה. אם אתה נותן למישהו אשראי בבנק, הוא לא משלם, נתת לו עוד אשראי ועוד אשראי ועוד אשראי ועוד אשראי, אחר כך אם הוא לא ישלם לך, ושים אתה כבר תריב איתו, אתה תיחס עליו את כל כמות הפעמים שנתת לו אשראי. אתה כאילו תיחס עליו כפל כפליים כפול ומכופל לכל פעם שנתת לו אמון מחדש. לכן זה לא בהכרח הפתרון. אני מסכים. אבל יש עוד דרך. שבעצם הדרך הראשונה הוא יותר לעומק. הדרך הראשונה אומרת שאם אתה, שתבדוק מה באמת קרה, אוקיי? אבל בוא נדבר על מה באמת קרה ביחס לפירוש של מה שבאמת קרה. אם אתה תזכר במישהו שעשה לך משהו רע, ואתה תשאל את עצמך למה הוא עשה לי את זה. אם אתה תחקור מספיק עמוק, אתה לא תיחס עליו יותר. לא משנה מה הוא עשה לך. הבנת? מה זה מספיק עמוק? אני בדרך כלל לא פועז גם. מספיק עמוק זה עד שלא תוכל יותר לישון, למה זה? לא משנה, גם מישהו תפס לך הרביץ לך, לא משנה מה. משנה, למה הוא הרביץ לי? כי ככה, ולמה זה כי ככה, ולמה זה כי ככה, ולמה זה כי ככה, לא משנה. לא משנה מה הוא עשה, אם אתה תשאל למה, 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 בסוף אתה לא תיחס עליו. אני בדרך כלל גם לא כועס. אבל יש לך מטען רגשי. המטען הרגשי הוא בעצם עם העניין של הקונפליקט, שאני כועס על עצמי, שאני הגעתי למשהו. כשיש לך... אני לא אוהב את הקטע הזה, אני חושב שבכל מקרה זה הפסד. כשיש לך מטען רגשי שלילי על בן אדם, זה טוב לך או לא? אתה מרוצה מזה שיש לך מטען רגשי שלילי על בן אדם? לא. יפה, אם מישהו עושה לך משהו רע, ואחר כך מאוד קשה אחרי להיות מלחיצתו, כי אתה זוכר את הרע, זה עושה לך טוב או לא? האם טוב לך מזה שכשאתה... מישהו עשה לך משהו רע, יש לך זיכרונות רעים ממנו, ואז אתה כועס עליו? קשה לך לאהוב, נגיד, את הבחורה עוד פעם, זה טוב לך או לא? במובן מסוים כן. כן, למה כן? לא יותר כיף שתמיד תהיה באהבה, וזהו. זה בעצם, זה לא. למה כן, למה כן, למה זה טוב? כי זה יותר קרוב לאמת, כי זה אמת. כי יש דברים מסוימים שהם איך שהם, וצריך לראות אותם. לא, אבל אם היה לך אפשרות להעלים את זה. להבין שהאמת היא, נגיד שהאמת היא שבכלל לא פגעו בך, ואתה רק חושב שפגעו בך. מה עדיף? עדיף לדעת את האמת שבכלל לא פגעו בך, או עדיף לחשוב שפגעו בך? מה עדיף? אם באמת לא פגעו בך, מה עדיף? עדיף לדעת את האמת שלא פגעו בך? בטח שלדעת את האמת שלא פגעו בך. בטח. עכשיו תסביר לי למה זה לא נכון. מה שאמרתי? כן. למה גם אם בכלל לא פגעו בך, עדיין עדיף שתחשוב שפגעו בך. לפעמים. למה? כי זה בעצם נותן לי לשמור על הקו המסוים שלי. אני רוצה לך, זה קו של שנאה, זה קו של רגשות רעים. לא בהכרח. לא, בהנחה שזה רגשות רעים. מה הדבר הטוב שיוצא לך מזה שיש לך מטען רגשי שלילי כלפי בן אדם, גם אם זה לא באמת הוא עשה לך שום דבר רע? מה טוב יוצא לך מזה? שאני
אז אני אסביר לך, קרה לך פעם שנזכרת במישהו וזה, ואז עשה לך מאוד רע להיזכר בו? כן. אז אני יכול לאזן עם ה... שנייה, רגע, שנייה, קרה לך מטען רגשי רע שלילי כלפיו, נכון? כן. יפה. קרה לך פעם שנזכרת במישהו וכשחשבת עליו עליך מאוד טוב? כן. אתה מבין שאם לא יהיה לך את הרע, לא יהיה לך גם את הטוב? כן. זהו. ומי החליט שכשיש לך רגשות רעים, זה בעיה שצריך לפתור אותה, אולי יותר טוב שיהיה רגשות רעים. וככה יש גם את הטובים. כאילו, מי החליט שאסור שיהיה מטען רגשי שלילי? אם לא לך מטען רגשי שלילי בכלל, כלפי אף אחד בעולם, אתה גם לא תוכל יותר לאהוב. ולמרות שיש אנשים שיגידו לך, כשלא יהיה מטען רגשי שלילי בכלל, אתה תחווה אהבה אינסופית. נכון, אבל זה לא אומר שזה נכון, שהם אומרים את זה. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה הבנת? אתה בעצם אומר שהמטען הרגשי השלילי שאני מרגיש כאילו, לא להתייחס לזה כאל איזושהי בעיה כזאת גדולה, ולהתייחס לזה כאל משהו לגיטימי שקיים. גם אם הוא לא מוצדק, גם אם הוא לא מוצדק, גם אם הוא מזויף, גם אם הוא שקרי, גם מסתם מצאת מישהו והעללת עליו עלילה שהוא עשה לך רע. גם בזה יש משהו טוב, כי אז אולי אתה בטעות נמצא מישהו שלא עשה לך שום דבר טוב, ואתה תגיד, הוא עשה לי דבר טוב. זה לא בהכרח רע. מה אני מנסה להגיד לך? אני מנסה להגיד לך, תראה, זה בסדר לדעת איך לנטרל רגשות רעים, אבל אתה לא חייב לנטרל אותם. פה אתה לומד איך לנטרל. אבל אתה לא לומד רק לנטרל, אתה לומד איך לנטרל, אבל אתה לא חייב לנטרל. אתה יכול להגיד, אוקיי, יש לי רגשות רעים, בסדר, אז מה כאילו? אם לא יהיה לי רגשות רעים, גם לא יהיה לי רגשות טובים. כי אם אתה תיקח כל דבר טוב שמישהו עשה לך, ואתה תשאל למה הוא עשה לי, למה הוא עשה לי, הוא עשה לי, גם אתה לא תאהב אותו יותר. אותו דבר גם לגבי הטוב. כל דבר, אם אתה תחקור יותר מדי, אני בטוח שהוא עשה לי טוב, מה אני בדיוק זוכר, אולי אני טוב בכלל למשהו אחר. היית תעשה את אותו תהליך על הטוב, גם לא יהיה טוב. אתה הבנת. מה הסיכום שלך לעניין? הסיכום שלי הוא בעצם להכיר בשני הצדדים ולאזן אותם מבחינת קבלה שלי לשני הצדדים האלה כמשהו שהוא לגיטימי. פרקטית, כשיש לך עכשיו רגשות שליליים כלפי בן אדם, מה אתה אמור לעשות עם זה? תשובה. קודם כל אתה שואל את עצמך, האם אני בכלל רוצה להשאיר אותם או לא? יכול להיות שתגיד, כן, רוצה להשאיר אותם. מיכי צריך להעיף אותם. אם תחליט שאתה רוצה להעיף אותם, יש דרך, או על ידי שתטיל ספק מי אמר שזה קרה, או על ידי שתזכר את הרגשות חיוביים מאותו בן אדם וכו', אבל מי החליט בכלל שאתה חייב להיפטר מהרגשות השליליים? הבנת? ובוא נניח שלא יצא לך שום דבר טוב מזה שיש לך רגשות שליליים, נניח. עדיין זה לא אומר שאתה חייב להעיף אותם. מי החליט שצריך לצאת לך דבר טוב? מה אי אפשר להיות ברגשות שליליים וזהו? מי החליט צריך שיצא משהו חיובי מזה? כי זה ממית אותי. מה רע בזה? לא רצית פעם להתאבל? לא. אף פעם? בשביל אם אף פעם אתה לא רוצה להתאבד, אם אף פעם אתה לא רוצה להתאבד, זה אומר שאתה מת מפחד למות. כן. אז אתה לא מצא, אז החיים שלך גרועים מאוד, אז אולי תדע שתתאבד. לא, הכוונה שזה... רק אם אתה מוכן להתאבד, זה אומר שאתה לא כל כך מפחד למות, זה אומר שקל לך לחיות, אז אתה לא צריך להתאבד. יש לי אמונה שבעצם להיות חי ולחוות... כן, יפה, אבל זה אמונה, זה הקטע. דבר שני, מי שנותן לך חיים זה גם הרגשות הרעים, לא כל כך חיוביים. לפעמים, אתה מבין מה אני מקווה? כן. סיכום, כשאתה מרגיש רע, קודם כל אתה לא חייב ללחם בזה, אם בא לך ללחם בזה אתה יכול, אם אתה רוצה ללחם בזה אתה תהיה לספק, רק תדע לך שתיאורטית יכול להיות לזה מחיר, ואז תאבד גם את הטוב. אני הייתי רוצה להעמיק את זה יותר לעניין של העניין המצטבר. של יש איזושהי אסטרטגיה מול בן אדם ו... שמה? אין שום איזושהי אסטרטגיה זדונית עם איזושהי מטרה זדונית שלך? של סך הכל כן, של סך הכל איכשהו למצב את עצמך מול הבן אדם הזה ו... ובעצם האפקט המצטבר ש...
ובכלל קיים אפקט מצטבר שבכל כן. רגע אפשר לשנות אותו. מה? לא, יש אפקט מצטבר, כן. בלי... אפשר, אבל אפשר להפוך אותו ביום אחד, בעיקרון. לא בלב שלם. כל דבר אפשר להפוך ברגע אחד, אבל לא בלב שלם. איזה בלב? כאילו, אתה יכול לשכוח המון זיכרונות רעים ברגע אחד, אבל אתה לא יכול לשכוח אותם לגמרי. יכול כאילו לפרש אחרת, אבל לא לגמרי. אלא אם כן, אתה עושה את התהליך עד הסוף, ואז זה בלב שלם, ואז זה משהו אחר. אתה הבנת מה אמרתי? לא. מה שאלת? תחזור עוד פעם. אני בעצם שאלתי על האפקט המצטבר של העניין, והאם אפשר לשנות את הרושם, את המיצוב שלי בעיני האדם, גם ביום אחר, אחד, אם צברתי איזשהו רושם במשך שנה, אם אני יכול להפוך את זה ביום אחד. כלפיו שהוא יחשור, שהוא יתפוס אותך בצורה אחרת? כן. יפה, אז כן עכשיו דיברת על איך אתה חווה את השני, לא על איך הוא חווה אותך. כן. נכון? אתה עכשיו שואל שאלה אחרת, אתה אומר, אם צברת המון נקודות חובה,